שלוש פעמים נפגשו העונה מכבי תל אביב ומכבי אשדוד. פעמיים הייתה זו אשדוד שניצחה, אבל ברגע החשוב, בגמר הגביע, הייתה זו מכבי תל אביב שהכניעה את אשדוד 83-75. שתי קבוצות במשבר מגיעות לכאן. כל אחת רוצה לצאת מהמשבר. שלוש שניות, שתי שניות, שוב פעם מחכה, אבל הנה הסבלנות משתלמת, 0.8 על השעון נותרו. אני לא בטוח שהנדריקס מכיר אותו, הוא יודע מי הוא, אבל זו הזריקה שלו. עוד איבוד כדור של תל אביב, ועוד מתפרצת אחת של אשדוד, גארט עד הסוף, פסק זמן ג'אן טאבק, 10-2. הולך פנימה אל הסל, ולא מצליח לגמור את זה, אבל הנה התיקון של מרן רנדל. מקל עושים את הפנימה להנדריקס. איזה סבלנות, איזו סבלנות. סגב ורנדל, מה זאת אומרת? הרי מקל ויבזורי ורנדל כבר לקחו אליפות למכבי, וסגב היה ילד מהעמק שמה שראה אותם, ובנדל, אתה יודע, שנייה האחרונה, עובר אותו ושם את השתיים. לא הרבה שחקנים עושים את זה לבריין רנדל. אני לא בטוח שזה מה שצריך. היה לו איזה... הוא בא פצוע עד שנכנס לעניין איתו, עשה משחק טוב, וטרו אל גלנדס שחותם עכשיו בדרום אמריקה. וסואן שם את זה. סואן. שוב מנסים להכניס להומן, ושוב זה לא הולך. הוא לא שחקן מטרה בצבע. הוא לא תופס מיקום. גם זה לא שחקן שיודעים... הוא מתחבא מאחורי השחקן שלו. זה יוגב. זה גם לא שחקנים שיודעים למסור. פסק זמן, צליק אשר. מקל. רנדל, איזה יופי. אבל הנה בנדר, צריך לשחק. מקל. הנה בנדר. תוקח את הזריקה. ושם אותה בפנים. יש אחת לבנדר. יש אחת לפניני, אחת ליוגב אוחיון. תומאס. תומאס. צריך להקטין קצת, לראות הוא עושה את שלו. חמש שניות נותרו להתקפה. זה עוד עם עוד עיבוד כדור, אוחיון שולח את זה מהר מהר לבנדר. קטנה לאופי אזו. יפה. יבזורי מרחוק, מדויק. יבזורי! יבזורי. רואים את זה שוב לסגב. תומאס מלווה במעבטו. זהו, שמונה שניות אחרונות, שבע. קבוצות כבר לוחצות ידיים. מכבי תל אביב מנצחת ללא קושי את אשדוד באר טוביה. 91-72.